כמו חתן בקבלת הפנים, מסתובב לבד בין האורחים שלו. נו, מני, באמא שלך. ככה אסי עזר מחפש את הקלה שלו להערב, רותם סלע. היא עוד תצטער שהיא השאירה אותו לבד. היא עשתה שיזוף בהתזה אתמול. אל תגידו שאני אמרתי. אם שואלים אותך מי אמר, אז היחץ אלשין לך. היא עשתה שיזוף בהתזה, וכל הספה שלה והילדות שלה, כולם צבועים בחום. דבר על זה? חרה בן חרה בן כלב, אני אמרתי לו לא לדבר על זה. איך לומר, הצבע הטבעי שלי הוא לבן מאוד. לא תימניה. לא תימניה, פחות, יותר אשכנזיה פולניה. יצא קצת, קצת קטמטם, זה הכל. אבל זה לא נגמר בחשיפת הרגלי השיזוף של הכוכבת הראשית שלו. תראי, שלחה לי כמה סמלות, באמת חייבים להגיד, רובן היו כאורות נורא, ועם אחת מהן היא באה היום. אז נראה איך היא תראה, אני אמרתי שהיא נראית צבאות. שמלה שלקח לך כל כך הרבה זמן לבחור. זה גם הוא אמר? בסך הכל זה כיף שראיינתם את אסי. פה של שלט. יודעת מה זה של שלט הפה? זה אסי. שלשלת הפה של אסי עוד תקה שנית מיד, אבל רותם סלע בטח כבר התרגלה. מאז העונה הראשונה הם דבוקים זה לזו, הנחו יחד את הכוכב הבא ושידרו יחד ברדיו, ונפגשו גם בהפסקת הפרסומות. היחיד שלא מרוצה כל כך מהזוגיות הוא בעלו של אסי, אלברט. אלברט מתאהב את המערכת יחסים הזאת, אבל הוא יודע שעוד מילה אחת אנחנו מעלים אותו על מטוס חזרה לספרד. אוקיי? לטיני חתיך אפשר להביא בכמויות, רותם סלע יש רק אחת. אלברט, את אוהבת רותם? ככה, ככה. אלברט! זה שהוא הולך למקלחת ומדבר איתה בטלפון כשאתה אומר לו שאסור, זה בסדר? כן, מה אני אעשה? זה אסי. You know what's the worst? When the iPhone became like waterproof. That's a soft שלי. באמת. But I love. And the husband too. The husband, אנחנו אוהבים ממש את אריאל. חתיך. אם יוצא לכם היום, תנסו באמת, אל תכניס את זה לשידור, לקחת קלוז-אפ על הגוף שלו, יש לו גוף של אלי יווני לאריאל. ממש. מאוד יפה. צילמנו את זה, היינו בים המלח עכשיו, בלי שהוא שם לב, צילמנו אותו טוב, מתחיל לשלשל את הפה. לא צריך. לא צריך. ממש לא צריך. בעונה השנייה של להיות איתה, סיפור אהבה בין הכוכבת לאופה מבת ים, עולה מדרגה. היא מציעה לו ניסויים בטקס מרגש. אני אוהבת בך, כמו שלא הייתי אף פעם. עמוס דארי, יא הורס. תתחתן איתי. בהמשך הכל מסתבך כצפוי, כולל רומן שאסי סידר לרותם עם אורי פפר, שנשוי לחברה הכי טובה שלה בחיים, יעל גולדמן. איך שלשון נגע בלשון, יעל קיבלה סריה תמונות. בלי לחשוב בכלל. פציץ אותי, פציץ אותי, פציץ אותי. כתבתי לו די, מלא מלא יהודים, כזה. בנשיקה הראשונה, זה אסי סימץ את זה מיד ליעל, את התמונה מהמוניטור. ואני בכלל עברתי לה לבוא, כי צילמנו ליד הבית, אז היא הגיעה ועמדה לגשר עם אמנואל בידיים, ואמנואל צועקת, אבא, למה אתה מנשק את החברה שלי עם היעל? תראי, זה עבודה קשה, אבל מישהו חייב לעשות את זה. נדמה שאת כל הפנטזיות שלו אסי דחס לעונה השנייה, כולל כמה פרטים אינטימיים של אביב אלוש. איזה ישבן יפה יש לאביב. נכון? חלק, תימני. בעזרת פוטושופ מקצועי ותאורה מחמיאה. נתת אותו. ישבן שלו נראה כמו ישבן של ביונסי. אלוש בסוף הסכים לעשות הכל בשביל התפקיד, הוא רק לא ידע עד כמה הישבן הולך לככב. מה אתה עם זה? סבבה לגמרי. אחרי שתראי את התחת, תגידי לי. הייתי בפרומו. מה, הראו אותו בפרומו? הראו את התחת שלי בפרומו? את הנשיקות הלועטות עם רותם סלע הוא העביר דרך אשתו נופר. היא בוחרת את הפרטנריות, היא אישרה את רותם סלע. בחרתי אותה. סיפור בין בר לרותם, זאת אשתי. בין כל החברים בבחורה לצד המשפחה והאורחים, יש פה גם שר אוצר אחד. משה כחלון הוזמן על ידי נאוה מדינה, שמשחקת את אימא של הגיבור עמוס בסדרה. הוא אולי חשב שהוא מגיע לקבל כמה פלשים וללכת הביתה, ולא ידע שהוא יוצא מפה עם דובר חדש. נשמה, תנו לו לעשות את העבודה. הוא עושה עבודה נהדרת. אל תפריעו לו. איש מקסים, צנוע. עשה שינוי גדול בסלולר. יעשה שינוי גדול בדיור. תניחו לו על נפשו! וזוכרים את ההבחנה של רותם על שלשלת הפה? זה רק הולך ומתגבר אצל הדובר. ציפו לתקוף אותה בתקשורת! גועל נפש! פייק ניוז! זה הכל מילה מיותרת. עוד רעיונות תקרא לי. תפיישו לכם! תשקורת! You see that many
calls out for a drink.